טוב, אז לאור העובדה ששנה ארורה נוספת עומדת לה בפתח, החלטתי לשתף איתכם את המתכון הכי מבוקש בערך, תחת הכותרת, שמרים לא מומלץ לשומרים. אז אם גם את שחלה שהתעוררה בבוקר והחליטה לעשות דיאטה, תמשיכי לגלול נשמה. הרבה מתחילים ללוש את הבצק כמו בהמות. שמים את כל החומרים ביחד כי אנחנו בשוק רם ללוד. אבל אני במקום לצאת סתום, בחרתי קצת לעזור לבצק שלי, לאהוב ליבי, לזה שאיתי ברגעים הכי קשים. שמרים זה יצור חי לכל דבר, והם מנהלים חיים פעילים יותר ממני בעיקרון. מה שגורם להם להתחיל לפעול בעצם, זה חומר שמזרז את פעילות הנשימה שלהם. ואצל שמרים זה מים וסוכר. איך רואים שהשמרים טובים ומתפקדים? על ידי תפיחה של התערובת כמו שראיתם. בקיצור, כשראיתי שהכל קשורה, התחלתי ללוש את כל החומרים ביחד. שזה קמח, שמרים, סוכר, חלב, מים, ביצים וחמאה. לאחר 6 דקות נשאר, הוספתי מלח, אל תוותרו עליו, והמשכתי ללוש עוד 6 דקות. לא ללוש אותו שעתיים כמו סתומים. הדפחתי את הסתומה הזאת במשך שעה, הורדתי לה את האוויר והדפחתי שעה נוספת. כמו שאתם רואים, הגברת פה התרופפה קצת וזלגה לה החוצה החצופה. תשתדלו לרדד את הבצק יחסית דק, כי יש לו נטייה לחזור אחורה בגלל הגלוטן. חתכתי את השאריות כדי ליצור מלבן אחיד ומרחתי את הקקה של הכלב שלי מעל. יש היום המון סוגים של ממרחים ומילואים, אז אתם באמת יכולים לעוף עם הדמיון. המשכתי בלגלגל את הבצק לרולדה. אל תלחצו על הבצק כמו חיות אדם. קצת עדינות לא תזיק פה. חוט טיפ ממני, אחרי שגלגלתם את הרולדה, תכניסו אותה למקפיא לרבע שעה, זה עוזר לחיתוך נקי. טוב, הנקסט סטפ עושים צורה של בורג. אם לא הבורג שחסר לי במשך 20 שנה, אז בורג מבצק. מעבירים לתבנית ומטפיחים שעה נוספת. זהו, אני יודע, זה מתיש כל ההטפחות האלה, אבל זה ההטפחה האחרונה. ממשיכים בלמרוח ביצת תרופה עם קצת חלב. חשוב לעשות את זה ממש בעדינות, כדי לא להרוס את הצורה ולא למרוח את המילוי. עופים על 160 ל-40 דקות, ובינתיים עוברים להכין את הסירופ של הסוכר. סירופ סוכר מכינים תמיד ביחס של 1:1. זאת אומרת, על כוס סוכר שמים כוס מים. עוד נקודה חשובה, חשוב לשפוך את הסירופ כשהוא קר על גבי עוגה חמה. או ההפך, זה לא באמת משנה. אם הסירופ יהיה חם והעוגה חמה, תיווצר לכם שלולית של מים על גבי העוגה. ועם כל הכבוד, פה זה לא הקאנטרי בהרצליה. ורציתי להודות לכם מקרב ליבי הקר והמנוכר על 50,000 עוקבים. באמת שאני מעריך את זה. בשורות טובות.